האם היית בוחרת במצה רטובה או קרקר? מצה יבשה. רטובה. רק רטובה. ברור שרטוב. אני לא מצליחה להבין את זה. מה, זה לא עובר בגרון, זה אחרת זה... מצה עם שוקולד או עם חומוס? שוקולד. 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 מי ענה עם חומוס? שוקולד השחר. עוגת מצות או מצה ברייט? מצה ברייט. מצה ברייט. עוגת מצות. לא זה ולא זה.